official banks. מאמא מיה, הנדריקס. מסירה יפהפייה של פנימי. מסירה שיותן את הכדור, תראה, והנדריקס מקבל את הכדור כשהכדור עולה אליו, הוא לא צריך להתאמץ לתפוס אותו. כדור בא לו קל, להנדריקס אין ידיים כמו של אליהו, אבל כדור כזה אף אחד לא יכול לפספס. הנדריקס לקו העונשין, אחרי מהלך יפה מאוד בין שניים.